המסע להחזרת הקוביות ממשיך. עדכון ראשון, שיניתי כמה דברים. אז בעצם הדבר הראשון זה להקטין את כמות האוכל שאני אוכל. אם עד היום הייתי אוכל X, אז אני משתדל להקטין. זה הדבר הראשון, הכי פשוט לביצוע על פניו. דבר שני, שמתי לב שיש לי סוג של אכילה רגשית כזאת, אני לא יודע בדיוק איך להגדיר את זה. שהיינו אוכלים נגיד כל המשפחה, אם היה אוכל על השולחן, הייתי פשוט ממשיך לאכול. אם נגיד אחד הילדים היה משאיר אוכל בצלחת, הייתי אוכל את מה שיש לו בצלחת, רק כדי לא לזרוק. אז אני מנסה קודם כל להיות מודע לזה, ודבר שני, אני מנסה לשלוט בזה. בעצם כל פעם שבא לי לקחת גם את האוכל של הילד ולאכול, אני אומר לעצמי די, נגמר, שאני מרגיש קצת שבע, אני פשוט מפסיק. אז ביום ראשון כשקלתי 81.5, והיום אני שוקל 79.8 משהו. יכול להיות שזה לא אומר כלום, לפעמים 1.5 קילו פה, 1.5 קילו שם לא באמת אומרים משהו. ועוד משהו שהתחלתי לעשות זה להתאמן. אפשר להגיד ש10 שנים לא התאמנתי. מה שעשיתי השבוע לא באמת נחשב. אני רוצה לעשות משקל נמוך כדי להבין מה קורה עם הגוף, אם כואב לי משהו, לא כואב לי משהו. ודבר שני, אני לא רוצה יותר מדי לקום תפוס מחר בבוקר, אני רוצה לקום בסבבה. אני יודע שעדיין אני אהיה קצת תפוס מחר בבוקר, אבל אני רוצה איכשהו לאזן את זה. אני עושה רק אימונים פונקציונליים. כשאני אומר אימונים פונקציונליים, אני מתכוון אימונים שמשלבים כמה שיותר מפרקים בגוף. אני אתן לכם דוגמה לאימון שהוא לא פונקציונלי, נגיד לתפוס מוט ולעשות את התנועה הזאת, משלב בעצם רק מפרק אחד בגוף. לדעתי, לפחות בשלב הזה, זה בזבוז מוחלט של זמן. אני מנסה לאמן כמה שיותר קבוצות שרירים בבת אחת בגוף, ובזה לסיים את האימון. אימונים קצרים, רבע שעה, 20 דקות, לא צריך יותר מזה. ההגדרה שלי להצלחה בסדרה הזאת זה להחזיר את הקוביות בבטן של גיל 20. מוט אולימפי, שוקל 20 קילו, בכל צעד משקולת במפר של 5 קילו, ונתחיל בדדליפט. משתדל שהגב יהיה ישר, לא לעגל את הגב, רגליים עובדות קשה, עכוז עובד קשה, טרפזים עובדים קשה, כי אני ממש עושה את התנועה עד הסוף, מעלה את המוט כמה שאני יכול. זה היה סט אחד, לא עשיתי עד לכשל, יכלתי לעשות עוד כמה חזרות. רוצה להקשיב לגוף, רוצה להקשיב לכאבים אם יהיו, וככה להתאים את עצמי. בואו נעשה עוד סט. אוקיי, שוב, לא עשיתי עד לכשל מוחלט, אני מרשה לעצמי להשאיר לי קצת מרווח נשימה. סט אחרון. אז סיימנו בעצם את האימון. תשימו עוקב, אני לא מפסיק את המסע הזה עד שאני מחזיר את הקוביות של גיל 20. ביי.